חמוטל, די, די, באמא שלך די. מה זה כוס פסטה ביום? מה זה? מה זה? הפסטה, היא נכנסת בכוס. הם ארוכים הפסטות, מה נגזור אותם לזה של הכוס? מה אני אעשה איתם? ראית פעם בן אדם שאוכל כוס פסטה בכיף שלו? כוס זה לרוטב, כוס זה לשתות חמוטל. הנה כוס, בבקשה, כוס. אבל גם זאת כוס. או, גם זאת כוס. אז יש כוס כזאת, ויש כוס כזאת, שיש את הכוס הזאת חמוטל. כוס בירה שהבאתי מאירלנד חמוטל, כזאת כוס אני רוצה. מה זה תפוח בינוני מתוקה? מי קבע מה זה תפוח בינוני? מי? מי? את, אני, ירקן, שוק, איפה? איך מודדים דבר כזה? כל היום את אומרת לי, מה שלא נכנס לכוס, אתה לא אוכל. סבבה! הנה כוס. הנה בורקס. זה לא מראה עיניים, זה נכנס לכוס, חמוטל. הנה, אז אני אוכל את הבורקס? תפסיקי לקרוא מהדף, תפסיקי את הטבלאות האלה, די! בואי נתחיל את זה אישי. מה חשבת שרק לי יהיה קשה? גם לך יהיה קשה. ותאמיני לי, כמה שיותר קשה, זה אפשרי. חבר'ה, תאמינו לי, אם קשה לכם עם הדיאטנית שלכם, עם הכושר, עם המכון, גם אם אתם אומרים אין מצב, כנסו לעמוד הפייסבוק של מאוחדת ודברו איתי. אני אדבר משלכם עם הדיאטנית, יש לי מה זה דיבור איתה, אתם לא מאמינים. אצלנו, קחו אתכם אישית. עם הליווי הצמוד של מאוחדת, בטח יש מצב. בלעדי וללא תשלום, מוקד בריאות אקטיבי. תוכנית בריאות אישית בליווי צמוד ויוזם. אז עכשיו, יש מצב. זה בדיוק מה שאמרתי. מאוחדת, להיות בריא ולהישאר בריא.